בלק טוליפ, בלק טוליפ, למי שמכיר ומי שלא מכיר, זה יין שאנחנו מגדירים אותו היין הדגל של היקב, יין שהתחלנו לעבוד עליו, הראשון שיצא זה 2005, התחלנו לעבוד עליו ב-2005, ובעצם שאלנו עצמנו מה אנחנו רוצים מהיין הזה. ומה שעלה לנו לראש, אנחנו רוצים יין שיראה את היכולות של היקב, מה אנחנו מסוגלים לעשות, באיזה רמה אנחנו מסוגלים לעבוד. יין שיהיה עם איזשהו אספקט חברתי, כי זה אחד הדברים שחשובים לנו ביקב, מעבר להיותנו יקב שמייצר עינות איכותיים. ודבר אחרון, שיהיה value for money. נכון שהבלק טוליפ הוא לא יין זול, הוא לא אמור להיות יין זול, הוא לא מתיימר יין להיות יין זול, אבל הוא בהחלט יין שנותן תמורה מלאה למחיר. תמיר ארצי, העינן שלנו מזה מבציל 2005, קצת לפני, זאת אומרת 5 שנים הוא איתנו. ניתן לו את הכבוד לדבר על הבלק טוליפ, זה השטח שלו. אז החלטנו לעשות יין פרימיום באמת. בציל 2005 היה הראשון, בלנד בורדולזי, וכמו שנאמר, זה הבציל השני. הבלנד במקרה הזה הוא 60% קברנה סוביניון מכרם אלמה, 20% מרלו, 13% קברנה פרנק ו-7% פטי ורדו. היין הזה מתיישן 30 חודשים בחביות. זה בעצם המטרה. מכיוון שאני רוצה בעצם להשיג פה את האלמנט של העישון, של ההתבגרות של היין, בצורה יותר, בוא נגיד, מואצת מאשר בבקבוק. ורק ואחרי משהו כמו אפריל, אנחנו תואמים את כל החביות בעצם של היקב ושמים בצד את החביות שמראות תוצאות הכי טובות. מהחביות האלה בעצם אני מתחיל ומנסה לבנות את הבלנד. בהתחלה אנחנו משתמשים בחביות חדשות, תודה רבה. ובעצם ביצירת הבלנד אנחנו מעבירים את היין לחביות משומשות, בנות שנתיים ושלוש, כדי אני לא רוצה את העץ משתלט על היין, אני רוצה שהוא יהיה ברקע, אני רוצה להרגיש את הפרי, אני חושב שזה מאוד חשוב ביין. במאה ה-17, הבורסה הראשונה בעולם הייתה בורסת הפרחים בהולנד, אוקיי, באמסטרדם. הבועה הראשונה שהתפרצה הייתה בועת הבלק טוליפ, פרח אחד של בלק טוליפ היה שווה ערך לדירת שלושה חדרים מרכז אמסטרדם. אבל זה סיפור נחמד לשם. המחירו השנה הוא 175 שקלים לצרכן. אנחנו עושים נכון לבציר 2008 ו-9, זאת אומרת, בציר 2008 הגענו למקסימום, שזה 100,000 בקבוקים. בערך 300 חודש באו לנו 4 בעלי חברות בפולין. הם רצו לבחון את קווי בוטיק ישראלים לשווק בפולין. הם באו ליקב, באו 4 חבר'ה בסביבות גיל ה-50 לחייהם, התיישבו בשולחן, התחלנו טעימת טעינות עם כיבוד, גבינות, ירקות וכאלה, לחמים. ואז אחד הפולנים ככה ברשמיות שואל אותי, איך זה שהיין שלך? יש פה 15% אלכוהול. הקיצור, מה אני אומר לו? בתחילת דרכנו הושבנו 10 בחורות יפהפיות, דוגמניות, הבאנו אותן ליקב והתחלנו להתאים אותן ביינות. נתנו להם היין הראשון, היה ב-13% אלכוהול, היין השני ב-13.5% אלכוהול, היין השלישי היה 14%, הרביעי 14.5%, השישי או החמישי, whatever, היה 15% אלכוהול, ואני לא יכול לספר לך מה היו התוצאות של ה-15% אלכוהול, וזאת הסיבה שבחרנו לעשות עינות של 15% אלכוהול. היין היחידי ששילב בתוכו איזשהו פרויקט חברתי, וזה היין היחידי שהתווית מצוין משהו חברתי. עשינו במשך שנה שלמה תחרות, השתתפו בזה אקים שמטפלים באנשים בעלי צרכים מיוחדים. אילן, זה נכויות קשות, בית השנטי, משפחות הרוסות, וכפר תקווה, כמובן שזה משכננו. במשך שנה שלמה במסגרת כיתות האומנות של כל עמותה ועמותה, עשינו הילדים, נערים ומבוגרים, בעלי הצרכים מיוחדים, עמלו על התוויות ועל הציורים, קיבלנו קרוב ל-1,000 ציורים. היו חצי גמר, והיה גמר, ותערוכה מאוד גדולה שהייתה ביקב במשך איזה חודשיים שאנשים הצביעו, ובסוף הציור שזכה, הציור שאתם רואים פה, תמיד שמרנו את הסיפור הזה מבחינת היין
אף פעם לא רשמנו שום דבר חברתי. דווקא את יין לדגל החלטנו כן לעשות איתו משהו חברתי. היחסי סימביוזה בינינו לבין כפר תקווה הם בכמה וכמה מישורים. קודם כל, שבעיניי הוא החשוב ביותר, זה עצם העסקת האנשים האלה שלא היה להם סיבה לקום בבוקר. החל בשטחים שתמיד עושה סיבוב בקרמים, הולכים איתנו לימי בציר וביקב בכל עבודה ובבקבוק יש אחד ששם בקבוקים על המכונה, אחד אורז ועד, שזה הדבר אולי הכי יפה בכל הסיפור, אירוח בשבתות מרכז המבקרים. ואז יש להם אינטראקציה מעבר לי עם המשפחה ועם העובדים של היקב, אינטראקציה עם אנשים שבאים לבקר פשוט ביקב פריק, וזה בערך 20,000 איש בשנה שעוברים אצלנו במרכז המבקרים. מקבלים שכר, השכר הולך לכפר תקווה, כי זה כמו קיבוץ, אתה יודע, לא פייר שמי שעובד בחדר האוכל, שזה שייך לכפר, ירוויח יותר, פחות ממי שעובד בעסק עצמאי. דבר נוסף שאנחנו עוזרים להם, זה כשאנחנו נכנסנו, אבא שלי הוא איש בעניין, נדלן, תשתיות, whatever. כשאנחנו נכנסנו, ועד היום אנחנו עוזרים להם בנושא תשתיות, שזה עזרה אישית של אבא שלי לאותו כפר. ועוד נתונים מדהימים שהם לא קשורים, באופן עקיף הם מגיעים. לפני, לא מזמן היה לנו ביקור של אנשים מאוד מאוד חשובים מארצות הברית, ומה גילינו? 50% מהבקשות לאכלוס בכפר, משפחות שרוצות לשים את החוסה או את הילד עם הצרכים המיוחדים שלהם, 50% מהבקשות באו בעקבות יקב תולים. אם זה אנשים שביקרו ביקב תולים, או אם זה כתבה שעשו על יקב תולים, או אם זה דברים אחרים, ותרומות.